שלום למנו שחף. שלום שלום. זהות החיפוש אחר עתיד טוב יותר לישראל, מלחמה? כמעט, הייתי אומר. אנחנו על הסף. אנחנו בהחלט על הסף. התמודדות אזרחית מאוד קשה, מתחדדת, וזה עלול להיות בסופו של דבר גם סוג של מלחמה, אם כי לא ממש אלימה, אבל... על יד בן גביר, להר הבית, תרגיל הונאה, נכנס מלך ירדן, החמאס, ישראלים אומרים זה שלנו, אלה אומרים פרובוקציה, ואתה אומר? זה בעצם הצפי מהממשלה הזאת, זאת אומרת, הממשלה הזאת הצטיירה כממשלה מאוד קיצונית, והיא כנראה עומדת... במילתה. כן, לעמוד בהבטחות שלה. זאת אומרת, קרב של פירומניה? זה על... כן, במידה מסוימת זה פירומניה, כי הסכנות ברורות, ומי שבכל זאת עושה מה שידליק את השטח, אז הוא פירומן. זה די ברור. זאת אומרת, עצם זה שבן גביר עלה על הר הבית, עכשיו זה שהוא עשה את זה בתחבולה, אז זה לא מוריד מהמשמעות. אוקיי? זה לא מוריד, כי מחכים לו בפינה. מי מחכה? כולם. העולם הנאור, החמאס, הפתח, הפלסטינים, האופוזיציה במדינת ישראל, כולם מחכים. אז יש בעיה בממשלה שמחפשת, או בעצם בפועל, פותחת חזיתות לכל הכיוונים. כשאנחנו מדברים על חזיתות לכל הכיוונים, בוא נדבר רקעת כרגיל על הפיל הענק שבחדר, הפלסטינים. כן. אתה רואה מסלול פדרציה או אחר שבשל כרגע להבשלה לדיאלוג, או שהכל בדיפ פריז? אין שום דבר כרגע בהבשלה לקראת דיאלוג, כי הממשלה הזאת לא מעוניינת בדיאלוג, כי היא מעוניינת לתוות איזושהי מדיניות שעוד לא לגמרי ברורה, אבל היא די הבהירה אותה בהסכמי הקואליציה. זאת אומרת, ערב הסעודית, תחילה הרחבת הסכמי אברהם, ובסוף הילד הסורר הקטן שיקופקף לפינה שאין לו אפילו תמיכה ערבית, הפלסטינים. ואתה אומר לנתניהו היום בעצם מה? לא, הוא הולך על התנגשות. אני לא חושב שיש איזשהו דרך להכניס את ערב הסעודית לתוך המשוואה. כל עוד שאנחנו לא הבהרנו מה הכוונות שלנו בארץ ישראל, והכוונות כפי שהם הובהרו בהסכמי הקואליציה, הם בעצם אומרות לעולם הערבי שאין טעם לדבר איתנו בשלב זה, וזה יבוא לביטוי לאט לאט, אבל בינתיים זה עוד לא. בינתיים רק האמריקאים מזהירים אותנו. בכל שיח בין האמריקאים לממשלת ישראל, בינתיים האמריקאים הדגישו שהם מתנגדים לכל צעד שפוגעת באפשרות של שתי מדינות, ובעצם כל צעד של ממשלת ישראל מתכוונת לעשות פוגעת בפתרון שתי מדינות. זאת אומרת, הממשלה פוגעת, הצעד בהקשר הזה פוגע. אתה שומע נגיד קולות של הגוארדיה, נקרא לזה הביטחונית, שומע קולות שמגיעים מהמכון למחקרים ביטחוניים אסטרטגיים INSS, ואתה שומע שם שהפלסטינים זה נושא שמידת החשיבות שלו בפתרון ה-well-being בישראל, עד כמה הוא חשוב מאחד עד עשר? הוא חשוב מאוד בטווח הבינוני והרחוק. אוקיי? בטווח המיידי, מי שומע מכון חושב שאפשר להחזיק את הדברים בשליטה. יכול להיות שזה נכון מבחינה צבאית, אבל בטווח הבינוני, ובינוני זה אחרי אבו מאזן, ובוודאי בטווח הארוך, אין לנו בעצם כרגע שום מדיניות, אין לנו שום תוכנית, אין לנו שום דבר. מה שקורה, כשאת אומר אין לנו, אתה מתכוון למדינת ישראל הרשמית, כי לך הרי יש את תוכנית הפדרציה. כן, למדינת ישראל הרשמית אין מה להציע, אין גם עניין מה להציע. זאת אומרת, ביבי הוא המלך של הסטטוס קוו, הם רוצים, וזה גם הובהר לאנשים שאני מכיר על ידי יריב לוין, שבעצם מנהלים את הנושא הזה מיום ליום,
ורוצים לשמור על הסטטוס קוו, מה שהולך בקיצור. בתוך המקום הזה של מיום ליום, מי שלא חיכה לא לטווח הבינוני ולא לטווח הארוך, זה האום, האומות, הג, is here to stay, בטווח של שנה, שנתיים, לפרסם בעצם דוח שסביר להניח שיחבר את המילה ישראל לאפרטהייד. אני לא יודע אם זה יחבר את ישראל לאפרטהייד, אבל זה בוודאי יחבר את הכיבוש למילה לא חוקי. וזה בעצם, אי אפשר, אני לא מבין איך מדינת ישראל יכולה בכלל לחשוב על זה, שיתנו לזה להמשיך בלי איזושהי הכרעה. ואז אם נגיד שמחרים, אומרים האנשי לצורך העניין המדינאים שם קוד נתניהו, שמום, נלחם בהם וכולי, בפרקטיקה אתה יכול לראות סנקציות שדוח כזה הוא שמביא? הבעיה היא לא כל כך אלא מה שהאיחוד האירופאי או ממשל האמריקאי יעשה עם ההחלטות של האום. כי גם אם האום בעצם יכול להציע סנקציות, אני לא חושב שזה בסופו של דבר יתממש, אבל הרוח הקרה שתשאב מאירופה ומממשל ארצות הברית תהיה מאוד מאוד לא נעימה, וזה יבוא לביטוי בכל מיני החלטות, כל מיני צמצומים, כל מיני אולי החרמות, אני לא יודע, כל מיני דברים משותפים שפתאום לא יצאו לפועל. בטווח מה אומר דבר כזה יכול לקרות? אחרי דוח הוא כבר עצם החקירה של הדוח, עצם התשאולים, עצם ההחלטה היא כבר איזושהי מסה של אנרגיה שדוחפת את ישראל איזושהי פינת הילד הדחוי בעולם. כבר במהלך הדין הדברים, כי הבעיה בעיקר זה התגובה של מדינת ישראל. הרי מדינת ישראל לא אומרת, טוב, אנחנו נשמע, אנחנו נקשיב, אנחנו נשתף פעולה. אלא מדינת ישראל דוחה מכל וכל עצם הדיון. עצם הדיון, ואומרת שזה שלנו, ואף אחד לא יגיד לנו, ואנטישמים וכו' וכו'. זאת אומרת, אנחנו הולכים על מסלול של התנגשות, וזה יקדים את התגובות השליליות ויחמיר אותן. עכשיו, התגובות, החזית, ואמרת את המשפט הזה, שממשלת ישראל הנוכחית פותחת כל כך הרבה חזיתות, החזית הכי אקטואלית, בית המשפט העליון, שורה של חוקים, שורה של הכרעות בימים הקרובים. כן, יש הכרעה על חומש, ששם הממשלה החליטה, אחרי שהממשלה הקודמת החליטה להזיז את, זאת אומרת, לא לאפשר שם את הקמת הישיבה, הממשלה הנוכחית מבטלת את ההחלטה, ובית המשפט כבר הזהיר את הממשלה, ו אמר לממשלה שהאדמה הזאת פרטית, הממשלה צריכה לחשוב מה המשמעות, כי אם הממשלה הנוכחית רוצה להמשיך לקיים את הישיבה בחומש על אדמה פרטית, המשמעות היא בעצם אי כיבוד של חוק הקניין, והמשמעות היא מרחיקת לכת, והמשמעות הזאת בהקשר של המצב הבינלאומי עוד יותר חמור, כי מחפשים אותנו. כשאתה אומר מרחיקת לכת, זה בסופו של דבר כאילו שמדינת ישראל חותמת ושמה את הפלומבה שלה להכרעה של הג. כן, היא בעצם אומרת, אנחנו לא שמים קצוץ על החוק הבינלאומי, ואפילו לא על החוק, לא, אפילו לא על החוק של מדינת ישראל. אוקיי, יש פה סוגיות שהן ממש ממש לא חוקיות. זה אדמה של פלסטינים. כן, אדמה של פלסטינים. אז זה דבר אחד שאתה לוקח את האדמה הזאת לשימוש ציבורי, שזה אפשרי, וזה מה שגם נעשה בחלק מהדברים, וזה בסדר, אבל אם זה לשימוש של איזשהו גוף פרטי, כמו ישיבה למשל, זה לא בסדר, זה לא חוקי, זה לא יעמוד בשום בית משפט. עכשיו, אפרופו לא יעמוד בשום בית משפט, מגיע אריה דרעי, יחד עם נתניהו, ובהכרעות הקרובות לוקחים את מבחן הסבירות אל עד הקצה. קצה, קצה, קצה yeah, המאבק. אני לא חושב שיש איזשהו ספק שזה לא סביר בצורה קיצונית. תראי, אמרו כבר בהחלטה הקודמת, שהוא נכנס לתפקיד, בית המשפט העליון אמר שזה על סף הסבירות, או על סף אי הסבירות, וזה ברור לגמרי. כי עברו הרבה שנים. כן, כי עברו הרבה שנים אמרו את זה. אבל עכשיו, אחרי שיש לו עוד שתי הרשאות, אז ברור לחלוטין שזה כבר מעל ומעבר, ולי אישית אין כל ספק שבית המשפט
אומנם אולי לא יפסול את השינוי החוק שמאפשר לכאורה לאריה דרעי לשרת, למרות שיש לו כלא על תנאי, זה אולי אפשר, אבל יגידו שהמינוי הוא בלתי סביר לחלוטין, ואנחנו צריך לראות מה אז יקרה, כי זה בעצם מראה שדרעי הולך עד הסוף. פסקת התגברות. פסקת ההתגברות מחכה. ואז? ואז זו התנגשות חזיתית בין ממשלת ישראל לבית המשפט העליון. יריב לוין מחכך את ידיו בענה ואומר... כן, אז אנחנו צריכים לראות עד כמה הציבור מוכן להילחם לטובת בית המשפט העליון. כשאתה מסתכל על החזיתות בחוץ, אוקראינה, פוטין, איך הם בתוך המקום כן, הזה? אנחנו מסתמן גם כן שאנחנו כאילו מנסים להיות בסדר עם הרוסים, שזה ממש לא מתאים לאמריקאים, והם כבר נתנו ביטוי לכך, אפילו מהצד הרפובליקני. והמשמעות היא בעצם עוד חזית. עוד חזית. זאת אומרת, אנחנו מחפשים, כאילו מחפשים את החזיתות, וכל מה שאפשר לפתוח, וזה בעצם אומר בסופו של דבר שהממשלה הזאת היא לא תאריך ימים. אני לא רואה שזה יהיה יותר משנה. אם זה יהיה יותר משנה, מצבנו ממש ממש קשה. לא שהיא לא קשה עכשיו, שהיא לא קשה עכשיו, אבל אם הממשלה הזאת תמשיך מעבר לשנה, אני לא רואה דברים טובים. מנואל שחף, כרגיל, סיום של כל פרק מהסוג הזה, כל דיווח, החדשות הטובות. עכשיו אתה צולל אל מעמקי האוקיינוס, בחושך, בסערה, בתוך הסחי, ושולף משם פנינת חדשות טובה שאתה מניח, והיא... אני חושב שמה שאפשר להגיד שהציבור מתחיל להבין מה המצב באמת, ואני חושב שהציבור כן יתגייס לעמוד נגד ההגזמות של הממשלה. עד כמה זה יקרה, אני לא יודע, אני מתכוון ליטול יד בזה, אבל אני חושב שיש מודעות יותר גדולה שאנחנו חייבים להילחם על עצמאות של בית המשפט העליון, ומשם זה רק יכול להיות טוב. וגם עוד חדשה טובה עם יושה לי, ספר בערבית. כן, הספר בערבית, בימים הקרובים, הספר בסוף סוף, הספר יושה גם בשפה הערבית, אז הספר יהיה זמין בשלוש שפות. עברית, אנגלית וערבית, כמו שצריך. עמנואל שחף, זהות החיפוש אחר עתיד טוב יותר לישראל, תודה רבה לך. תודה רבה.